פרס נובל, דניאל, פרופסור דניאל קהנמן, משפחת שמגר היקרה, שופטים, שופטות בעבר, בהווה, קולגות, חברים, ידידים. אני רוצה להתחיל במשהו אישי על הנשיא שמגר, סיפרתי את זה לדן בפגישה הראשונה שלנו, וגם למיכל. הקשר הראשון שלי עם הנשיא שמגר, לפני שנפגשנו, היה בזה שהוא אימץ בפסק דין שלו את התזה שלי בעבודת הדוקטורט. שם קוראים בדיני חוזים. גם לימים פגשתי אותו ושאלתי אותו על זה, והוא אמר, כן, זה פשוט היה משכנע. נאמר כבר הרבה על, על הנשיא שמגר, ואני לא אחזור לדברים האלו, אני רק אומר שמה שרבים איתנו חשים, כמה הוא חסר לנו תמיד, ובעיקר בימים אלו. לא פעם אנחנו חושבים מה הוא היה עושה, מה הוא היה אומר, סביב ההתפתחויות שקורות מסביבנו בימים האלו. אמרת דן, דיברת על האהבה שלו לקדמה, כן? הוא לא היה טכנולוג, אבל הוא אהב קדמה. אני בטוח שהוא היה מאושר לראות מה הנושא של מרכז שמגר באוניברסיטת תל אביב. מפני שזה מה שהוא היה. הוא היה אדם עם ראש פתוח, לא מקובע, לא שמרן, מהפכן שקט, וברור לי שאם הוא היה בחיים היום, הוא היה נושא את הדגל של משפט, טכנולוגיה, משפט ובינה מלאכותית, נושא שאנחנו נשמע עליו עוד היום. אני רוצה להגיד מילה אחת על הנושא הזה של משפט וטכנולוגיה, משפט ובינה מלאכותית. אנחנו נדבר עליו עוד מעט בפאנל, וכמובן נשמע את פרופסור קהנמן. ואתם יודעים שאחת הטענות המעניינות שניתן לטעון, ואפילו טענה שהוכחה באופן חלקי כבר, שמאוד יכול להיות שיום אחד אלגוריתמים יחליפו שופטים. בתחומים מסוימים זה כבר נראה שזה עובד לא רע, ויכול מאוד להיות שעוד כך וכך שנים, זה מה שאנחנו נראה בבית המשפט, יותר שופטים רובוטים מאשר שופטים אנושיים. לא לדאוג, זה לא קורה מחר, אבל לפחות זה מסוג הדברים שאנחנו חושבים עליהם. מעניין, דמיינו לכם לרגע, ומותר לספר, נכון? בימי מלחמה מותר קצת הומור שחור, נכון? אז דמיינו לכם את המהפכה המשפטית, או את המהפכה החוקתית שקורית היום, שבמקום שופטים יש לנו אלגוריתם. קודם כל, מעניין לחשוב האם האופציה הזאת הייתה מוצאת חן בעיני משרד המשפטים. האם זה טוב או לא טוב שהאלגוריתמים יחליפו שופטים. אבל החלק היותר מעניין, שברגע שהאלגוריתמים מחליפים שופטים בתחומים מסוימים, אז איך בעצם הייתה נראית מהפכה המשפטית או מהפכה חוקתית? כן, שאלה אחת מעניינת היא כמובן מה צריך להזין לתוך אותם אלגוריתמים, איך צריך לאמן אותם, האם למשל עילת הסבירות היא כן עובדת טוב או לא עובדת טוב, כשאנחנו מפעילים אלגוריתמים לעומת בני אדם, ואם כן, איך בדיוק מכיילים את הסבירות בהנחה שיש עילה כזאת לתקיפת החלטות של, של הממשלה או של רשויות שונות. והשאלה גם הייתה, שאלה נוספת שהייתה מתעוררת זה לגבי הוועדה למינוי המתכנתים שמתכנתים את האלגוריתמים, כי הם הרי יהפכו להיות הגורמים החשובים ביותר באיך ייראה המשפט שלנו, לפחות גורמים חשובים נוספים. טוב, אבל השאלות האלה נראות ככה משעשעות, אבל יום אחד אתם תראו שאלה בדיוק יהיו שאלות שעשויות להעסיק אותנו. אנחנו נשמע על זה עוד בהמשך. אני רוצה עכשיו לומר כמה מילים על המרצה היחידי שלנו היום בערב, על פרופסור דניאל קהנמן, חתן פרס נובל בשנת 2002. למעשה הישראלי הראשון שזכה בנובל. אתם יודעים, מאז זה הפך להיות כמעט פושלי כזה לקבל נובל. לא, גם להיות מספר 5 זה לא רע, הוא היה הראשון. אז ככה, קודם, אני מניח שהנוכלים כאן יודעים רבות על פרופסור קהנמן, אז אני אהיה כמה עובדות ככה מהירות על תולדות חייו, אז זה בקיצור נמרץ. קודם כל, פרופסור קהנמן, אם אפשר לומר לי שמותר לו לקרוא לו דני, אז דני, נולד בתל אביב. את שנות מלחמת העולם השנייה הוא ומשפחתו עברו בצרפת הכבושה על ידי הנאצים. בשנת 1946 הוא עלה לארץ. בספר תיכון הוא למד כימיה אצל ישעיהו ליבוביץ', והוא מספר שהוא היה המורה לכימיה שלו,
נושא מאוד השפיע עליו, אני מקווה שאני אתן פה עובדות. כן, זה כן. בצבא הוא שירת, כלומר, הוא היה קצין בצבא, בצה"ל, ועסק בין היתר, או בעיקר, הוא פיתח מבחנים פסיכולוגיים שעד כמה שאני מבין, חלקם קיימים עד היום בצבא. כלומר, כבר אז עניין אותו העניין הזה של איך מוצאים מטרות פסיכולוגיות, נקודת מבט של פסיכולוג, של אנשים לתפקידים. חוץ מזה, הוא זכה בהרבה מאוד עיטורים ופרסים, כמובן שפרס נובל הוא החשוב שבהם. צריך אולי להזכיר גם שהוא זכה במדליה הנשיאותית, ה-Presidential Medal of Freedom. אנחנו מדברים על נשיא ארצות הברית כמובן, לא שזה לא בסדר לקבל מדליה במאה הנשיא שלנו, בכל זאת הוא קיבל את זה בנשיא ארצות הברית, זו מדליה מאוד יוקרתית. כך שהוא זכה לכל ההוקרות שאדם יכול אולי לשאוף להם או לקוות להם, אבל בעצם הדבר החשוב ביותר לומר עליו, זה כמובן על המחקר שלו. המחקר שלו, שחלק ניכר ממנו נעשה ומשותף יחד עם עמוס טברסקי, זיכרונו לברכה. החקר של קבלת החלטות, האינטואיציות, הרציונליות והאי-רציונליות אצל בני האדם, ולמעשה הוא איש, אפשר לומר, בשבט, הוא יחד עם טברסקי, עמוס טברסקי, הניחו את היסודות לכלכלה ההתנהגותית, למעשה שינו את פני הכלכלה, השפיעו מאוד בתחום של פסיכולוגיה, וגם בתחום שאני עוסק בו, משפט וכלכלה, גם כולנו יודעים לשיר את הכתבים של פרופסור קלמן וטברסקי וקלמן. לפני 10 שנים בערך, ספר מאוד חשוב שכתב פרופסור קלמן, באנגלית זה Thinking Fast and Slow, בעברית, זה תוקע בעברית, לחשוב מהר, לחשוב לאט, זה ספר שבמידה רבה מסכם את המחקרים שנעשו במשך 10 שנים על ידי פרופסור קלמן, כאמור רבים יחד עם טברסקי, ספר חשוב ביותר. והספר החדש שלו, שיצא לפני כמה שנים, יחד עם שני כותבים נוספים, קאס זנסטיין ואוליבר סיבוני, שנקרא רעש, נויז, גם כתורגם לעברית. אנחנו קצת נשמע על הספרים האלה בצורה כזו או אחרת, אבל הדבר המעניין בספר, יש הרבה דברים מעניינים שם, זה ספר שלא רק שהוא מאבחן תופעה, שאני לא אכנס אליה כדי לשמוע עליה עוד מעט בהמשך, לא רק שהוא מאבחן את התופעה הזאת של רעש, מאבחן אותה מול שאלות של אירציונליות, של הטיות וכן הלאה, אלא הספר הזה גם מציע דרכים איך לצמצם רעשים בקבלת החלטות. ואני רוצה לומר לכם שלפחות פרק אחד, אני כבר התחלתי ליישם, או לפחות משתדל ליישם, והפצתי אותו להנהלת האוניברסיטה אחרי שקראתי אותו, וזה החלק של רעיונות. איך צריך לערוך רעיון, כן? שאתה רוצה לקבל אדם לעבודה, איך בדיוק אתה צריך לעשות את זה, האם זה נכון לשבת בקבוצה ולרעיין, כמו שהרבה פעמים עושים, או, תתפלאו לשמוע, כנראה שיטה הרבה יותר טובה, לפחות ככל שמדובר בהפחתת רעשים, היא שכל אחד מרעיין את המרואיין לחוד, ורק אחרי זה הם נפגשים ומחליפים דעות. הספר צופה שבדרך כזו אפשר להפחית את הרעש, ובמילים אחרות אפשר להגדיל את הסיכוי שההחלטה שלך, את מי לקחת לעבודה, תהיה החלטה טובה יותר. אז זו רק דוגמה אחת, אבל הספר הוא מלא בתובנות מרתקות, כולל כאמור הצעות קונקרטיות למקבלי החלטות, איך לשפר את אופן קבלת ההחלטות שלהם. אז אני רוצה להודות לך, פרופסור קלמן, שאתה הסכמת להשתתף באירוע הזה, אירוע מאוד חשוב לפקולטה למשפטים ולאוניברסיטת תל אביב, אירוע מאוד חשוב למשפחת שמגר, משפחת שמגר מאוד חשובה לנו, לאוניברסיטה, ולכן תודה שאתה מאפשר לנו, לכולנו, לבלות את הערב הזה איתך. תודה רבה.